עם הסטיליסטית ברחובות תל אביב, אמרו לי ביפו זה הכי מגניב, שם חודש ארגון, עכשיו מתקיים, עוד מעט הופעות, יהיה מהמם, אצלנו בסניף, כולם נלודים, ולא במובן של הערבים, מה תגידו שונה, אל תגידו לי דוס, כולנו עלינו לפה במטוס, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו. הקומונרית בלחץ נורא, כי היא נתקלה מחוץ לדירה, הנהגה נמצא במהרה, הכל בזכות האינג'רה. המדריכים רוצים רק לישון, כי הם נוסעים ברכבת המון, שלישי, שבת ואפילו ראשון. למה יפה פה אין רישיון? ישר, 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 יסוף. לסניף יפו, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי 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 לסניף יפו. חניכים חניכות, תקשיבו עכשיו, ושירו איתנו את המצעד, אורל אילנית, קרין ועידן, רותי צביבוש ומעיין, מסטר על רותם שירת ולאה, שליסה מעיין, רבי ולבא, אביב לא נכנס לנו בשורה, אז הכנסנו אותו עם אלמוג בשירה, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו. כל החודש הצצנו בהופעות, צחקנו רק כאן ונצבע גם חירות, הבית שלי זה לגמרי רקפות, גם אני חלק סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו, סניף יפו, סניף יפו, קח אותי לסניף יפו.